חנן, לילה סתם. ואנחנו שוב חוזרים לכאן, ואיסי, זוכרים את הפור ברדס שאנחנו לא יודעים מה הם? אז הפעם לא ניר הפתי היפה, אלא סמי נסטיקו, שאנחנו מנגנים הרבה קטעים שלו גם הערב, שחגג בפברואר האחרון 90, והוא עדיין כותב, הוא מלחין ומאבד מאוד ידוע, תכף תוכלו לקרוא על אודותיו על המסך. הוא כתב את הקטע הבא, מלכת הדבורים, The Queen Bee, והוא עבד...